סימן תוף ריש נון חס סעיף א', מן התוירו אין מצווה סלולב חוץ למקדוש אלוהים ראשון בלבד. מן התוירו מצווה סלולב נוהג שיבה סיומים רק בבייס המקדוש. בשאר מקומות לא בבייס המקדוש מצווה סלולב נוהג מן התורה רק ביום הראשון בלבד ולא בשאר ימים. המשתבור מסביר שכתוב הוסמכתם לפני השם אלוהיכם זין יומים, והכוונה בבייס המקדוש, רק בבייס המקדוש מצווה סלולב זה זין יומים, לא בשאר מקומות. בכל זאת חכמים תיקנו שיניטל בכל מוקוים כל זין. אומר המשתבור ספקות נלף אלוהים ראשון דכסיב הוסמכתם לפני השם אלוהיכם זין יומים, והיינו בבייס המקדוש. אבל בשאר ארץ ישראל, בשאר ארץ ישראל, אז יוים הראשון בלבד זה דוי רייסה, דחסיבו לקחתם לוחם ביוים הראשון פרי עץ, מזה משמע שהוא לקחתם לוחם אפילו לא בבייס המקדוש, אפילו לא במוקוים המקדוש, גם צריכים לקחת ביוים הראשון, אבל רק ביוים הראשון בלבד, אלא שחכומים תיקנו זין בכל מוקוים, זה יחר למקדוש. ויתר סעיף בייס, ביום שבס אינוי נויטל אפילו הוא יום ראשון. ביום שבס לא נוטלים דלת מינים, גם אם היום הראשון של סוכות חל בשבת. הסיבה לכך מבואות במשנה ברורה, כשזה גזירו שמו יתלנו ביודוי ויעבירנו דלת אמס ברשו סורבים, ואשר הציון מוסיף למה מה פתאום שיעביר את דלת אמס ברשו סורבים, לילך אצל בו כי ליל מויד נענוי או ברכוסוי. אז לכן חזל ביטלו נטיל הסלולף גם ביום הראשון אם זה חל בשבת. עוד ממשיך הרמו ואוסרו לטלטל הלולוב בשבס דאבה כאבן. הלולב, אומר המשנבו, הבאו הדין הערבות וההדסים, אף על פי שלמייס ההדסים יש בהם שימוש, הדסים אפשר להריח בהם. בכל זאת אומר השרצין בספקות בייס, כיוון שהדס של מצווה הוא הוקצה לכל זין יומים ואסור להריח בו אף בשבת, אפילו בשבת גם אסור להריח בו, אז לכן גם ההדסים הרי הם כעץ באלמה ואסור לטלטל אותם. אבל האתרוג מותר בטלטול. למה האתרוג מותר בטלטול? דראוי להריח בו. ראוי להריח בו. המשתבור מוסיף כאן שאף על פי שכתוב במחבר בסוף סימן תוף ריש נון ג' שיש להימנע מלהריח את האתרוג, אז שם אומר המשתבור הכוונה בשעה שהוא נוטל את האתרוג לצאת בו ידי המצווה, בשעה שהוא נוטל את האתרוג לצאת בו ידי המצווה, אז ראוי להימנע מלהריח בו, אבל לא בשבת שהוא לא נוטל אותו כדי לברך, כדי לצאת בו ידי חובת המצווה. ואסור לתנוע את האתרוג על הבגד אפילו ביום טב, מפני שהוא מוליד ריח בבגד. נקרא את המשנבורה סעיף קוטן בייס, אומר המשנבורה אינו נוטל. זה הולך על מה שכתוב בשולחון אורך שביום שבס אינו נוטל את הדלת מינים. המשנבורה מסביר למה, כן תיקנו חכומים, שלא ייטול ביום השבס דלת מינים, משום גזירו שם הוא יתלנו ביודו ויעבירנו דלת אמס ברשו סורבים. הלולב, סעיף קוטן ג' הולך על מה שכתוב שאסור לטלטל את הלולב בשבת דעה וכאבן. אומר המשתבור של לולב לאו דווקא, אלא הוא הדין הערבות והדסים, גם הם אסורים בטלטול. דעה וכאבן, ואפילו לצורך גופוי ומקוי מוי אוסור. מכיוון שהרמו מגדיר את הלולב כאבן, יוצא אם כן שזה נידון כמוקצה מחמס גופוי, וממילא גם לצורך גופוי ומקוי מוי זה גם אסור. אומר המשנבורה ולא ידומי לשופר דשרינן בסוף סימן תוף קוף פייחת לטלטלו לצורך גוף היו מקוימוי, דשי משופר שהוא כלי וראוי לאיזה דבר כלשאוב בו וכדומה, מה שאין כן אוכד עץ בעל מאו. שופר, מכיוון שיש עליו שם של כלי, כי הוא ראוי לתשמיש, ראוי לשאוב בו וכדומה, אז לכן הוא נידון ככלי שמלאכתו היא לאיסור שמותר לטלטל אותו לצורך גוף היו מקוימוי, אבל לולב הרי הוא כאבן כי אין מה לעשות בו. דראוי להריח בו, האתרוג מותר לטלטל אותו בשבת כי ראוי להריח בו, ואף שכוסר המחד בסוף סימן תוף ריש נון ג' שיש להימנע מלהריח באתרוג, היינו בשעה שהוא נוטלו לצאת בו, או על כל פונים שהוא יום חול, ומשום שראוי לטלו לצאת בו, ומשום ספק ברכה כמו שנתבהר שם, מה שאינגן בשבת שאיננו נוטלן בוודאי ראוי להריח ולברך עליו גם כן. כלומר בשבת, מכיוון שהאתרוג הוא לא נוטל אותו כדי לברך עליו,
כדי לצאת בו ידי חובת המצווה, אז ודאי שהוא ראוי ליטול את האתרוג ולברך עליו. ועוד, אם מברך על פרי אחר ומכוון להוציא גם הנעת ריח זו, בוודאי יכול להריח בו, אבל כן אינו מוקצה. כלומר, מכיוון שאפשר לברך הנויסן ריח טויב בפיירויס על האתרוג, ממילא הוא ראוי לריח, מכיוון שהוא ראוי לריח, הדין הוא שהוא לא נחשב למוקצה. מה שאין כן הדס, הדס הוקצה לכל זין מריחוי, כי הדס עומד לריח, כמו שכתוב בשרציון ספקוטן בייס, שהדס הוקצה לכל זין היומים, אז לכן גם בשבת הוא נידון כמוקצה. ספקוטן ווב, ואסור ליתן את האתרוג על הבגד אפילו ביום טב, מפני שהוא מוליד ריח בבגד. אומר המשנה ברורה ספקוטן ווב, אבל מותר לתנוע לבגד או מוכין שהיה מונח בו מערב יום טב, שכבר קלט הריח, אם האתרוג היה מונח כבר מערב יום טב על גבי בגד מסוים, והאתרוג כבר נתן באותו בגד ריח, מותר להחזיר אותו חזרה לאותו בגד, כיוון שהוא לא מוסיף ריח באופן מיוחד, כי האתרוג כבר נתן עליו ריח מערב יום טב. דמוי לדריכה בבגד, מה איסור להוליד ריח בבגד, ואווה כתיקון מונה. ומשמד אפילו אינו מכוון לזה, גם אם הוא לא מכוון לתת ריח טוב בבגד, בכל זאת הדין הוא שאסור. למה? מפני שאי אפשר שלא יקלוט, ואווה פסיק רישה, אי אפשר שלא יקלוט ריח, וזה נידון כפסיק רישה, ולכן זה אסור. ויש מקילים בזה, איך דעינו עם מסכוון, יש מקילים לתת את האתרוג על גבי הבגד באופן שהוא לא מתכוון לתת ריח טוב בבגד. כתוב בשער הציון ספקות נבוב שזה תלוי האם פסיק רישה בדרבונון, פסיק רישה דלוי ניח אלי, האם פסיק רישה אסור בדרבונון או פסיק רישה מותר בדרבונון. וכאן אפשר להוסיף שזה פסיק רישה דלוי ניח אלי, האמת היא אולי זה כן ניח אלי, רק הוא לא מכוון לזה. ויש מקילים בזה יחדינו מסכוונו בשעת הדחק שאין לו מקום משומר להניח האתרוג שמה, אפשר שיש לסמוך על המקילים, שיש לסמוך על המקילים שבמקום כזה שהוא לא מתכוון לתת ריח בבגד, הדין הוא שזה מותר. ואשר הציון מוסיף כאן בספקות נחס שבפרט איך שלא הניח אלי כלל, אז אפשר לצרף את דעת האורך שהוא מקל לפסיק רשת אלו יניח אלי אפילו באיסלו דוי רייסה. אז כל שכן בדרבונון, שבכלל יש כאלה שיטות שמקילות בפסיק רשת באיסלו דוי רבונון, כאן כיוון שזה לא יניח אלי אז זה יותר קל. ויתר, נמשיך לסעיף ג', אין אדם יוצא ידי חובתו ביום ראשון בלולב של חברו שאיש אילו. למה הוא לא יוצא בזה ידי חובה? דבאינן לוחם משלוחם. ואפילו אם חברו עם המשאיל אמר לו יהא שלך שתצא בו, ואחר כך יהא שלי כבתחילה, לא יצא, דווה כמו שאול, ואם נתנו לו במתנה מותר. כלומר, בדלת מינים יש דין שהם יהיו שלוכם, לכן לא יוצאים ידי חויבס דלת מינים כאשר הם שאולים. השולחן אורך מוסיף שאפילו אם המשאיל אמר לשואל שהדלת מינים יהיו שלך עד שתצא בהם, ואחר כך יהיה שלי כבתחילה, אז לכאורה הוא יקנה לו את זה, הוא יקנה לו את זה לאותו זמן, זה גם, אפילו אחי זה לא מועיל להוציא את זה מידי שאול. המשנבור והביר הלוכם מסבירים משום שזה קניין לזמן, דהיינו שרק הפירות קנויים לו ולא הגוף. אבל לפי זה מביא הביר הלוכם בשם הקצויס, שאם הוא אומר לו במפורש שהוא מקנה לו את הגוף לזמן, זה מועיל, כי הוא יקנה לו את הגוף ממש. המשנבור מביא כאן הערה נוספת שצריך לשלם על הדלת מינים, כי אם הוא רק ימשוך את הדלת מינים ולא ישלם, אז הקינן יהיה רק מדרבונון. אז לכן צריך להיזהר ולפרוע את הדומים לפני החג. נקרא את המשנבור בפנים ספקות נחס, אין או דומיו יצא ידי חויבוסו ביום ראשון בלולב של חברו שישאילו דבאינן לוחם. אומר המשנבור, ואם אין האיש בביתו ונתנה האישה לולב לאחד מאוהביו או קרוביו במתנה, לא יצא, דשמה לא יניח אלי. אולי לבעל הבית לא נוח לו במה שישאילה לו. אם לא, כי אם במחיר, אם לא שהוא אדם חשוב, דזילבי מילסה למוחוי שורי, דאז עמדינן דייטי דניח אלי. כלומר, אם האישה נותנת את הדלת מינים של הבעל שלו מדעתו, הדין הוא, יש חשש, הוא לא יוצא בזה ידי חובה, דשמה לא יניח אלי. והביקור ינקה ביקשה עליו דלו בלאו אוכי גם כן קיימלון דניח אלי לאיניש לקיים מצווה במומויני. ומחמד זה מותר ליטול ולבוא של חברו לצאת בו אפילו בלא דעתו.
אז לכאור גם אם האישה לא הייתה נותנת לו, הוא גם יוצא בזה ידי חובה, כי ניחא ליה לאיניש למבד מצווה במומויני, ומחמת זה מותר לו ליטול ולבוא של חברו בלא דעתו. ומכל מקום למען הסברה זו רק לעניין שאר הימים, דה וכאילו שאלו בעצמו, אבל לא לעניין יום הראשון דבעינן לוחם. כלומר, בשאר הימים שצריכים שזה לא יהיה גוזול, אז לכן מספיק מה שניחא ליה לאיניש למבד מצווה במומויני, כי על ידי ניחא ליה זה כבר לא גוזול. אבל ביום הראשון שצריך שלוחם ממש, אז ביום הראשון לא מועיל. ואם כן, מהי מהני, מהי דנו מרדן ניחלי, עלוי מכל מקום אינו שלו ממש, ואפילו כשהיא נוסעת ונותנת בתוך הבית, אין לה רשות לתן משלו, על כן מסיק שום, ואפילו שמע בעלה אחר כך ונתרצה, לא עם מהני, דבעת הלקיחה לא היה שלו, וצריך לחזור וליטול. כלומר, אפילו אם היא נוסעת ונותנת בתוך הבית, אפילו אוכי זה לא מועיל, כי אין לה רשות לתן משלו. אז לכן, אם האישה נותנת שלא ברשות בעלה, זה לא מועיל. ספקות נטס בלולב של חברו שאיש אילו. המוגן אבו מוכיח מאוד דשוי לכלי מחברו לקדש בו אישה. דאמרינן שאותה אישה מקודשת, משום דאמרינן מסתומה נתן לו המשאיל השואל במתנה על מנת להחזיר שיהיה יוכל לקדש בו. אם כן הוא הדין בהתרוג, אם ישאילו לצאת בו, אבלי כאילו נתנו לו במתנה ויצא. וכן כותב רבי שמואל בבנו עזר שום, אבל אתה זהל בסימן יהודה לדבשות בסיין, כי פסקים זה לא יצא, וכן צריך לחזור ולתלו בלא ברכה. כלומר, יש מי שאומר שאם הוא נותן לו את זה כדי לצאת בו ידי חובה, הדין הוא שיוצאים בזה, כי מסתום הוא נתן לו את זה עדיין תדאוכי שזה יהיה שלו כדי לצאת בו ידי חובה, שזה יהיה שלו כדין מתון על מנס להחזיר. סיפקות ניו, דבינן לוחם משלוחם. יש או אמרים, דהני, דקוני, אתרוג למצווה ופרי לאחר החג, לא יאוס אבדי, דחולקם בדי לא יאיב דמי, לא יקוני אלו מדי רבונו, וענן בינן לוחם מדי רייסה, אם לא שהביאה לרשותו וקנאו בתור הסחוצר. ולכתחיל הנכון להיזהר בזה ולפרוע קודם החג.